לפני משהו כמו שלושה שבועות, חודש בערך זה היה, נכון אורלי? פגשנו אותו ביחד בכנסת וחלמנו יחד על המראה הזה שעכשיו כולנו יחד הצלחנו להגשים. זה איש קטן, אמרו כאלף מפגינים בגודל, כמוני, אבל איש גדול שעושה דברים גדולים. אמרו בחמל, כאלף מפגינים. זה איש קטן, בגודל כמוני, אבל יש לו כוח של כמה אריות. חברים יקרים, יש לי חבר חדש, חבר הכנסת, יושב ראש הציונות הדתית, בצלאל סמוטריץ'. ישראל אחת, ישראל המאמינה, ישראל המאמינה במדינת ישראל, ישראל המאמינה בארץ ישראל שהיא כולה שלנו, ישראל המאמינה בהתיישבות בכל מרחבי ארץ ישראל, ישראל המאמינה בצה"ל שלנו, בלוחמים, במפקדים, בגבורה, ברוח הלחימה וביכולת לנצח. ישראל המאמינה בעם ישראל כולו על כל גווניו, מאמינה בכוחו, בחוכמתו, בעוצמתו. ישראל המאמינה שאנחנו חייבים להישאר עם אחד ומאוחד. ישראל המאמינה בקדוש ברוך הוא, ישראל המאמינה בצדקת דרכה, בנחישות, בתקווה ובקול גדול. ישראל המאמינה בעצמה, בכוחה וביכולתה לחזור ולהנהיג את מדינת ישראל בעזרת השם בדרכה. ישראל המאמינה, חברים, שהיא הרוב בעם. ישראל המאמינה שאפשר וחובה לתקן, וישראל המאמינה שהאחריות לתיקון הזה מונחת על הכתפיים של כולנו. ישראל המאמינה בכוחה לפעול ולשנות ולהפיל את הממשלה הרעה הזו ולהקים במקומה ממשלה יהודית, ציונית ולאומית לישראל. ישראל המאמינה בדמוקרטיה ובהכרעת הרוב, ולא תיתן שיגנבו לה את הדמוקרטיה ברדיפה משפטית. ישראל המאמינה שחייבים לתקן את מערכת המשפט ולשמור על הדמוקרטיה הישראלית. ישראל המאמינה שיכול להיות יותר זול כאן, שאפשר שנצליח לסגור את החודש ולקנות כאן בית במחיר שפוי, שאפשר לפתור את משבר התחבורה והפקקים. חברים, כאן בכיכר הזו נמצא רוב העם, הרוב הבריא, הרוב הזקוף, הרוב המאמין וחדור התקווה והאמונה בצדקת הדרך. כאן בכיכר הזו נמצא הרוב שישמור על אחדות העם, נמצא הרוב שישמור על המסורת, הרוב שישמור על השבת, הרוב שישמור על הגיור, הרוב שישמור על הכל.
ישראל, הרוב שישמור על ישראל מדינה יהודית. והרוב הזה מפסיק להיות דומם, יוצא מהאדישות ולוקח אחריות. אנחנו הרוב, שנחזור ביחד בעזרת השם ובעבודה קשה של כולנו להנהיג את מדינת ישראל לעוד הרבה שנים קדימה. אני אוהב אתכם חברים ושותפים, בשם השם נעשה ובעזרת השם נצליח. תודה רבה.